שלום, אני דנה ואני מחליפה מטעם הממשלה. ראשית אני רוצה להתייחס לדברים שעלו מטעם האופוזיציה. לגבי חוסר הידע של הציבור. הכי חשוב שהציבור יבחר את מה שהוא רוצה. אנחנו נהיה, הציבור בעצמו יהיה מוכן לשאת בתוצאות של הסכם שלום, נניח שלא עבד, אם הוא בחר בזה. אם הממשלה בוחרת לעשות הסכם שלום או לא לעשות הסכם שלום, ואחר כך הציבור אומר, אבל אני לא חשבתי ככה, אנחנו חיים במדינה שהציבור והממשלה לא מאמינים באותו דבר, שהממשלה לא באמת מייצגת את הציבור. ובעצם יש כל, בעצם אנחנו גם דיברנו על הטיעון של נובע, חוכמת ההמונים, שמראה שבעצם באמת הממוצע של גם בעלי הידע מבעלי הציבור וגם אלה שאין להם ידע מבעלי הציבור, בסוף, אם עושים ממוצע להכל, הם יודעים מה ההחלטה הנכונה. מהי בעצם ההחלטה הנכונה? כי באמת בפוליטיקה אין כזה דבר החלטה נכונה. החלטה נכונה היא החלטה שמבטאת את האינטרס הציבורי, ורק הציבור, רק הכלל יודע מה האינטרס הציבורי. ובעצם אני רוצה לשים את זה על השולחן שגם הרבה פעמים בממשלה אנשים הם חסרי ידע. זאת אומרת, שר החינוך הוא לא תמיד פרופסור לחינוך, ושר האוצר לא תמיד יש לו דוקטורט בענייני כלכלה. הם גם כן אנשים כמוני כמוך. לגבי זה שאפשר בעצם לעשות את זה לקראת פיגוע. גם בחירות אפשר לעשות שבוע אחרי פיגוע. לא פתרתם פה את הבעיה. יש לנו תקשורת מספיק חזקה, יש לנו אופוזיציה, יש לנו ביקורת. יש לנו בעצם את התקשורת שתהיה כלב השמירה של הדמוקרטיה. אנחנו לא צריכים שהממשלה תעשה את זה. אתם יכולים לראות איך האינטרנט השפיע נניח על אביב העמים הערבי. יש לנו אסטי במדינה הזאת. יש לנו איך להשפיע. ולגבי זה שהמדינה שלנו היא הכי פחות אהודה, היא הכי פחות אהודה כמו שהממשלה הובילה אותה עד היום, בלי לקבל החלטות אמיתיות. כי כשאנחנו רק נעים בין ככה וככה וככה ולא באמת מביאים את ההחלטה לידי משאל עם ולא באמת מקבלים החלטה, אז באמת העולם מסתכל עלינו. אתם רק נניח עושים פעולות צבאיות אבל אתם לא מגיעים לשום מקום. והתפקיד של הכנסת הוא לייצג את העם והוא לא מיוצג היום, ואנחנו לא נבטל את הממשלה, אנחנו נתקן את זה. כי הבעיה היום יש שתי בעיות, שהעם הוא לא מספיק שותף, ובאמת במהלך 4 שנים פוליטיקאים יכולים לשנות את דעתם כמו שנטלי הזכירה, ושההחלטות לא עוברות. אני רוצה להסביר בקצרה את המנגנון. זה ועדה מסוג אשר תהיה גם מהקואליציה, גם מהאופוזיציה. החלטות הוראות זה רק שינויי גבול בעניינים חוקתיים, וזה גם באמת מה שהאזרחים יכולים להציע. זה לגבי זה. באמת, מה שקורה פה, אתם דיברתם על איזשהו חוסר אמון מצד האזרחים בממשלה. רק מה? זה לא חוסר אמון, כי בעצם זה רק יחזק את הממשלה, כי המושכות יהיו בידי העם, והעם יבין שהממשלה מאמינה בו, שהממשלה נותנת בו אמון. כן. מה יקרה אם העם יחליט לפי שיטתכם של לעשות הסכם שלום עם סוריה ותחייב את הממשלה לעשות הסכם, ונגיד שיקולים מודיעיניים ברורים, כמו למשל מה שקרה לאחרונה עם מלחמת האזרחים שיש שם? א', לפי ההגדרה שלנו, העם לא יכול להעביר הסכם שלום, הוא רק יכול להעביר בנושאי גבולות. זאת אומרת, גם אם אנחנו מחזירים את השטחים האלה, אבל אנחנו יודעים שמכל מיני סיבות מודיעיניות אנחנו לא יכולים להעביר הסכם שלום, לממשלה תהיה זכות להתערב בזה. אז ובעצם אתם אומרים, אנחנו רוצים שהממשלה תהיה איתנה, גם אנחנו רוצים שהיא תהיה איתנה, אנחנו רוצים שיהיה לה כוח לקבל החלטות משמעותיות. בשביל מי אתם רוצים שהממשלה הזאת תהיה איתנה? בשביל שלי יחימוביץ? בשביל ליברמן? לא, אתם רוצים שהממשלה הזאת תהיה איתנה בשביל העם. בשביל שהעם יוכל להיות מיוצג פה, כדי שהעם יוכל בעצם לפעול במדינה הזאת באופן אמיתי ומלא. אפשר למצוא את עמק, אתם דיברתם פה על זה שאין פשרה, שזה לא כן או לא. אבל בואו לא נתנתק, השאלה לא תהיה האם אתה מסכים לעשות הסכם שלום עם סוריה. אפשר למצוא את עמק השווה עוד טרם השאלה. נניח, זה עניינים שלא נוגעים למה שאנחנו הצענו במנגנון שלנו, אבל אתם נניח אמרתם לגבי השכונה עם הנסיעה בשבת, אפשר שהפתרון, כמו שנפטר שם, כן בזמני תפילה, לא בזמני תפילה, יגיע מהממשלה והוא יגיע למשאל העם. זאת אומרת, ההסכם מייצג בתוכו פשרה, כבר מלכתחילה. אני רוצה לעבור בקצרה על הטיעונים שעלו מצידנו היום. היה את שלטון העם, לאזרחים יש זכות להשפיע, ולא רק 1 ל4 שנים בבחירות. תראו איזה בלאגן הם עשו פה במחאה החברתית בקיץ הקודם. יש להם מה להגיד, יש להם אמונות, הם יודעים שהם יכולים לשנות, הם רוצים שייתנו להם את הבמה הזאת. לגבי תוקף ציבורי להחלטות, אנחנו רוצים שיהיה גיבוי ציבורי, אנחנו רוצים שיהיה כאן יציבות ושקט מצדם, שהם יאמינו בהחלטות שאנחנו מעבירים. הכרעה דמוקרטית ברורה, כיום אין התקדמות, במשך 4 שנים של קדנציה של בנימין נתניהו לא קרה פה כלום, לא מבחינת החוקה, לא מבחינת הביטחון, זה חבל, אנחנו יכולים לעשות משהו עם המדינה שלנו, ואז גם אולי נהיה יותר רעודים בעולם. לגבי חוכמת ההמונים, הממוצע של הכל יגיד לנו מה נכון. וטיעון אחרון זה הגבלת השלטון. באמת, השלטון שלנו היום לא מספיק מוגבל. אנחנו דמוקרטיה בחיתוליה. רק התחלנו, אנחנו לא דמוקרטיה גדולה שיש לה 400 או 300 שנים מאחוריה. ויש חשש שבעצם רוב השלטון ייקח ויעשה להחלטה דרמטית שהעם לא יסכים איתה. אנחנו רוצים להגביל אותו, רוצים שהעם יסכים. אנחנו רוצים שהעם יהיה שותף ומעורב. כי כשהעם מעורב, כשהעם מרגיש שהוא חלק, כמו למשל ביום בחירות, איזה יום חג זה לדמוקרטיה? אנחנו רוצים שכל יום
יום חג לדמוקרטיה. ולכן אנחנו רוצים משאל עם בארץ.